בחלק הקודם דיברנו על כך שהציווי על מחיית עמלק בספר דברים, פרשת כי תצא, אומר כך, והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. כך שהמפגש היה בין עם ישראל לבין עמלק במדבר, כלומר בשנה הראשונה לצאת מארץ מצרים, מקבל פה כבר הנחיה של נקודת המשך. נמשיך הלאה לכיוון ההיסטוריה. משה כאמור אומר את הדברים האלה בסוף 40 שנה במדבר, ואז יהושע חוצה את הירדן. ב-14 שנים הראשונות, אחרי חציית הירדן, יש 7 שנים של כיבוש, 7 שנים של חלוקה. ואז יש לנו, התורה מתארת את תקופת יהושע, הזקנים אשר באו אחרי יהושע, השופטים. ואנחנו מגיעים לתקופה של שמואל הנביא. בספר שמואל א', שמואל הנביא, אחרי שהוא אחרי אלי, שמואל מתמנה לנביא, הקדוש ברוך הוא מנחה אותו להמליך את שאול למלך, והדבר הראשון ששאול מקבל, הציווי הראשון, ההנחיה הראשונה שהקדוש ברוך הוא באמצעות שמואל אומר לשאול, זה, הוא מזכיר לו שצריך לסגור את החשבון עם עמלק. אנחנו מדברים בערך על תקופה של 400 שנה אחרי הכניסה לארץ, ואז בואו נראה את הפסוקים בספר שמואל. שמואל א' פרק ט"ו. ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח השם למשוכך למלך על עמו על ישראל, ואתה אשמע לכל דברי השם. כה אמר השם צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. אתה, לך והכית את עמלק, והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, והמדת מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד צא, מגמל ועד חמור. כלומר, הגיע הזמן לממש את הניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב. עכשיו, כשבונים את הממלכה, יש את המלך הראשון בישראל, הפעולה הראשונה שצריך לעשות זה לסגור את החשבון עם עמלק. שאול מקבל את הדברים האלה משמואל הנביא, ואכן התנ"ך מתאר שהוא אוסף את העם, כמו שכתוב שם, וישמע שאול את העם ויפקדם בתלאים 200,000 רגלי ו10,000 את איש יהודה, ויבוא שאול עד עיר עמלק וירב בנחל. ואז הוא יוזם את המלחמה, ובמלחמה הזאת, למלחמה הזאת יש תוצאות, אבל נזכור, ההנחיה הייתה, והחרמתם את כל אשר לו, כן? לא רק בני אדם, אלא גם בעלי חיים, כל הרכוש, הכל, מחרימים את עמלק לחלוטין. כשהמלחמה נפתחת ומתפתחת, כתוב שם בעצם בסוף כך, בסיכום הדברים. ויח שאול, בפרק ט"ו, פסוק ז' וח'. ויח שאול את עמלק מחבילה באוכה שור אשר על פני מצרים. אז הוא באמת מכה את עמלק, ויתפוס את אגג מלך עמלק חי, ואת כל העם החרים לפי חרב. זאת אומרת, מבחינת בני אדם הוא הורג את כל העמלקים, אבל הוא לוקח בשבי את מלך עמלק. תזכרו את שמו, שמו של עמלק, מלך עמלק באותה תקופה של שאול, הוא אגג, א' ג' ג', זה שמו, אגג מלך עמלק. הוא לוקח אותו בשבי. חוץ מזה, הם לוקחים גם קצת שלל מהבקר והצאן בשביל להקריב עולות להשם נגד ההנחיה, ובסך הכל אפשר לסכם את המלחמה שהייתה פה מכה ניצחת לעמלק, אבל בכל זאת לא נשמרו כל ההנחיות, זאת אומרת נלקח שלל ואגג. זה הסיפור הגדול פה, שהוא לוקח את אגג בשבי. אחרי הניצחון במלחמה, נקבעה כמובן מסיבת ניצחון למחרת היום, ועל בימת הכבוד יש מקום לא רק למלך, אלא גם לנביא של אותה תקופה, לשמואל הנביא. אז הוא קיבל זימון לבוא למחר למסיבה. בגדול החדשות אמרו שניצחנו את עמלק. אבל בלילה, שבין סיום המלחמה לבין המסיבה שנקבעה למחר, מתגלה הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, ואומר לו, כך, בפרק ט"ו, פסוק י' ואילך. ויהי דבר השם אל שמואל לאמור, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך, כי שב מאחריי, ואת דבריי לא הקים. וייחר לשמואל מאוד ויזעק על השם כל הלילה. כי כשהוא אומר לו ניחמתי, אין הכוונה אני שוקל, אני מצטער. פירושו של דבר שזהו, שאול מפסיד את כתר המלוכה שלו בשל המחדל הזה, כי הוא לא עשה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. שאול, שמואל הנביא שהמליך את שאול, לא מכבר, מאוד ככה נמצא מנסה להשתדל אצל הקדוש ברוך הוא, ויזעק אל השם כל הלילה, להתפלל לקדוש ברוך הוא שבכל זאת
ימחל לשאול, ישאיר אותו על כנו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, זה לא, אני נותן את מלכותו לרעהו הטוב ממנו, ושמואל לא מצליח לשנות את רוע הגזירה מבחינתו של שאול. למחרת היום מגיעים שליחים של שמואל לזמן, של שאול לזמן את שמואל למסיבה, הוא מסרב לבוא, ושאול מפציר בו לבוא, והוא אומר לו, אני לא יכול לבוא, אתה יודע למה? אתה לא יודע את מה שאמר לי השם. ואז הוא מספר לו שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא ניחם, שהוא המליך אותו למלך, והוא לוקח את מלכותו ונותן אותה לרעהו הטוב ממנו. כמו שכתוב שם בפסוק כ"ח, ויאמר אליו שמואל, שמואל אומר לשאול, ויאמר אליו שמואל, קרע השם את ממלכות ישראל מעליך היום, ונתנה לרעך הטוב ממך. שמואל בכל זאת מפציר בו שיבוא, כי פשוט התפרסם כבר שהוא בא, וזה יהיה לו נעים לשאול. שמואל אומר לו, בסדר, אני אבוא. אז הוא בא, ובמהלך המסיבה הזאת, הוא מזמן את אגג, כלומר, הוא קורא שיקראו לה את אגג, וכתוב שמה ששמואל בעצמו הורג את אגג. אבל אגג נשאר בחיים לעוד כמה שעות, והוא היה בתנאי כלא, ובתנאי כלא כנראה משופרים כיאה למלכים, וכתוב במדרש שבאותם שעות שהוא היה בשבי, הוא הספיק לפני מותו לעבר אישה, וככה המשיך זרעו של עמלק בעולם, גם אחרי מותו. אף אחד לא הבין, כולל, כמו שאמרנו, שמואל, למה הקדוש ברוך הוא כל כך נחרץ בעניין הזה, ששאול לא יהיה יותר מלך על ישראל. היה פה מחדל שלא מבינים את עוצמתו, ולא הבינו את עוצמתו עד הרבה מאוד שנים אחר כך. אם נעשה חשבון, שמואל ושאול זה בערך, זה קצת לפני הקמת הבית הראשון שהוקם על ידי שלמה. יש לנו 40 שנה שמלך דוד, בערך 50 שנה לפני הקמת הבית הראשון. הבית הראשון עמד על מכונו 410 שנים, ונחרב על ידי הבבלים. אם נצרף לזה, זה בסך הכל בערך 450-460 שנה, מאז שאול עד חורבן הבית הראשון. בין חורבן בית ראשון לחורבן בית שני היו 70 שנה של גלות בבל, שבסופם התרחש כל האירוע שמתואר במגילת אסתר. זאת אומרת, אנחנו מדברים פחות או יותר על 520 שנה, מאז שאול ועד מגילת אסתר. וכאן אני רוצה לקפוץ קפיצה נוספת בהיסטוריה, ולהגיע למפגש נוסף בינינו לבין עמלק, שהוא צאצא של עשיו. ונזכור, אנחנו בתוך הקונפליקט הזה, שיש לנו החלטה עקרונית של עשיו, יקרבו ימי ולביא והרגה את יעקב אחי. זה בא לידי ביטוי אחר כך בזה שעמלק בא ונלחם ישראל ברפידים. אחר כך היה הזדמנות לשאול להקות את עמלק, והוא עשה את זה, אבל לא באופן מושלם, הוא השאיר את אגג בחיים. ועכשיו אנחנו כמעט 500 שנה אחר כך, 500 וכמה שנים אחר כך, ואנחנו עכשיו מגיעים למגילת אסתר. במגילת אסתר מתואר שעם ישראל היה הוגלה לבבל על ידי הבבלים, אבל צריך לדעת ש-52 שנה אחרי חורבן ירושלים, אז נפלה ממלכת פרס ומדי, סליחה, ממלכת בבל קרסה, במקומה באה כמעצמה ממלכת פרס ומדי, שאחד מהמלכים בה, המלך השלישי, בסדרה של המלכים שמלכו שם, היה המלך אחשוורוש, שסיפורו מתואר במגילת אסתר. המלך אחשוורוש הוא מלך פרסי, ובמהלך המגילה אנחנו נדלג, זה לא נוכל להיכנס עכשיו לסיפור המגילה, בפרק ג' של מגילת אסתר כתוב כך, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש, אחר הדברים האלה הכוונה היא, מי שזוכר את מגילת אסתר, אחרי המשתה שהוא עשה, ובמשתה הוא מזמין את ושתי, והיא מסרבת לבוא, והוא הורג אותה, ואז הוא ממנה במקומה את אסתר, והוא לא יודע שאסתר היא יהודייה. ואחרי כל הדברים האלה, כתוב ככה, פרק ג' מגילת אסתר. אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי, וינשאהו, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. המלך אחשוורוש לוקח את המן, המן הוא בנו של המדתה. המדתה הוא צאצא של אותו אגג מלך עמלק שאותו שמואל הנביא לא הרג, ובגלל זה לימים אחר כך נולד אותו המדתה ונולד לו בנו המן. והמן עכשיו הוא עמלקי שמקבל קידום אצל בממשלו של המלך אחשוורוש והופך להיות ראש השרים. וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, הוא ראש השרים. המשטר הוא משטר מלוכני, המלך הוא אחשוורוש, אבל יש שם ממשלה ושרים, וראש השרים עכשיו, כלומר ראש הממשלה הוא
המן, והוא השני בחשיבותו לפני המלך. וכל עבדי המלך, מתאר את המגילה כך, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. כולם משתחווים להמן, חוץ ממרדכי שיושב בשער המלך כי הוא רוצה להיות קרוב לאסתר המלכה, בלי שכמובן יודעים שיש קשר בינו לבין המלכה, כי המלך לא יודע שהמלכה יהודיה, לכן מרדכי עבר לגור ליד שער המלך. הואיל והוא ליד שער הארמון, האמן נכנס ויוצא כמה פעמים ביום שמה, כי הוא מאוד חשוב ומאוד בכיר, יש לו שיג ושיח עם המלך בארמון מפעם לפעם, ואז מה שקורה זה שהמלך נתן צו מלכותי וכולם קוראים ומשתחווים לאמן, ומרדכי באופן מופגן לא קורע ולא משתחווה ולא מקיים את צו המלך. ויאמרו עבדי המלך, מתאר את המגילה הלאה, ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. אז מה כתוב כאן? שמרדכי אמר להם, אני יהודי, ובתור שכזה אני משתחווה רק, רק לגורם אחד, למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וחוץ מזה כתוב שהוא אמר ככה, ופה אני רוצה להזכיר דבר שביקשתי מכם לזכור מראש. זוכרים את הברכה שנתן יצחק ליעקב, כשהוא חשב שזה עשיו. מה הוא אמר לו? יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. הבא גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך. מי צריך להשתחוות למי? עשיו ליעקב. והנה, הרבה מאוד שנים אחר כך, זימנה ההיסטוריה מצב משונה, שבו המן, בנו של המדתה, מצאצאיו של אגג, מלך עמלק, בנו או בן בנו של עשיו, עמלקי, עשיוי, מקבל צו שכולם צריכים להשתחוות לו. זה הצו שיוצא בשם המלך אחשוורוש. אז כולם משתחווים חוץ ממרדכי, כי מרדכי אומר, רגע אחד, אני מצאצאיו של יעקב, עשיו צריך להשתחוות ליעקב, כלומר המן צריך להשתחוות למרדכי, ולא הפוך. ולכן הוא לא קורא ולא משתחווה. זה כמובן מייצר פרובוקציה, את הפרובוקציה, שהובילה לכל הסיפור של מגילת אסתר. אז נראה בהמשך מה קרה. וירא המן, כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חימה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. מה שקורה זה שהמן מבין שהבעיה פה היא לא עם מרדכי כאדם, כפרסונל, אלא את מה שמייצג מרדכי. הוא מבין בדיוק שמדובר פה בעניין של השאלה מי משתחווה למי. האם עשיו ליעקב או יעקב לעשיו? והוא נציגו של עשיו, ולכן לא יהיה די לו להרוג את מרדכי. הוא רוצה להשמיד את כל היהודים. וכאן נזכור, ויבקש המן, תזכרו את המילים האלה, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. כשאתה קורא את המשפט הזה בתנ״ך, אסוציאטיבית אתה נזכר במה שבעידן המודרני נקרא הפתרון הסופי של הנאצים, יימח שמם וזכרם. אז מה שצריך פה לדעת זה שני דברים. ראשית, שהנאצים לא היו מקוריים ברצון שלהם להשמיד את היהודים, לפתור את הבעיה, הפתרון הסופי. הפתרון הסופי כתוב במילים של התנ״ך במגילת אסתר. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, וגם יותר מאוחר, כשהוא כבר מקבל את האישור מהמלך אחשוורוש, שחותם בטבעת המלך, ויש אגרות שנשלחות, כתוב שם במגילה בהמשך, בפרק ג' בהמשך, בפסוק י' ג', ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, 13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז, וכאן אנחנו מקבלים את הפתרון הסופי נוסח המן, השמדה של כל יהודי העולם. אבל אני רוצה להזכיר עוד דבר אחד, חוץ מזה שהנאצים לא היו מקוריים, אלא הרעיון שלהם מופיע במגילת אסתר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, גם המן בעצמו לא היה מקורי. מכיוון שבעצם הדברים האלה הם הדברים שאמר עשיו. ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב אחי. כלומר, המן מנסה לממש את מה שעמלק ניסה לממש, וזה דבריו של עשיו להשמיד את יעקב. אנחנו חייבים לזכור את כל הדברים ולקשור אותם ולהבין שהולך פה, יש פה איזו מערכת, מין צג כזאת שמתחילה ונמשכת לאורך דורות, כן? כאשר עכשיו אנחנו בתחנה של מגילת אסתר. מה קרה בסופם של הדברים במגילת אסתר, אני מניח שכולם יודעים, נכון? מה שקרה זה שמרדכי אמר לאסתר המלכה שלא תגיד שהיא יהודיה,
ואחרי שהמן גזר את הגזרה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, אומר המן, אומר מרדכי לאסתר ללכת למלך אחשוורוש ולבקש על ביטול הגזרה, והיא נוקטת באסטרטגיה שהיא מזמינה את המן ואת המלך אחשוורוש למשתה. במשתה הזה עדיין היא מותחת את עצביו של המלך ולא מגלה לו למה היא זימנה את המשתה הזה, והיא מזמנת משתה למחרת היום, והמלך אחשוורוש סקרן מה קורה פה, למה צריך משתאות ומה פתאום עם המן וכולי. ואז במשתה היין ביום השני היא מגלה שהיא יהודייה, והיא אומרת שהמן הרע הזה הוא זה שגרם את הוא זה שרוצה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, שזה העם של אסתר המלכה שהמלך כל כך אוהב. ובסופו של דבר המלך תולה את המן, ואחר כך ביום של הגזרה יש מלחמה, ביום ג' באדר בשנה שלאחר מכן יש מלחמה שהיהודים בהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים מהם בשונאים, ותולים שם את עשרת בני המן, והסיפור ההוא נגמר בסופו של דבר ללא נפילת שערה משערות ראשו של אף יהודי, אבל זה היה מאוד מאוד קרוב לזה. כלומר, אלמה לאסתר המלכה, אלמה לנס פורים, אז חלילה המן היה מצליח לממש את הרצון של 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 עשיו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, יקרבו עם אבל אביו והרגה את יעקב אחי. עד כאן החלק שמתואר בתנ"ך לגבי השתלשלות האירועים, ואנחנו מדברים על מאורעות שמתרחשים החל מלידת התאומים יעקב ועשיו עד סוף התנ"ך. מגילת אסתר היא אחד מהספרים האחרונים בתנ"ך. מדובר פה על הרבה מאוד זמן. למעשה, מי שהבין את הדברים שאמרנו בחלקים הקודמים, הסיפור כולו עוד מתחיל הרבה לפני זה. הסיפור כולו מתחיל בעצם בריאת העולם, בעצם בריאת הסיטרא אחרא, ובזה שהאדם הראשון בוחר להמליך את הסיטרא אחרא וחלילה לסלק את הקדוש ברוך הוא עד שבא אברהם ורוצה להחזיר את הקדוש ברוך הוא למקומו. ומכאן ואילך יש את כל המאבקים האלה שבאים לידי ביטוי ברמות שונות, ברמות הרוחניות וברמות הטכניות, ברמות של המלחמה בין העמים ולאום מלאום יאמץ. מכאן אנחנו נעבור לדבר מרתק במיוחד, וזה אחרי הסקירה הזאת של כל הדברים האלה, אני רוצה לעבור לנבואה. כי עד עכשיו לא דיברנו על נבואות. עד עכשיו דיברנו על ניתוח של מהלכים שמופיעים בתנ"ך. החל מלידת התאומים יעקב ועשיו, עד מגילת אסתר, עד הגזרה של המן. עכשיו אני רוצה להראות לכם רגע פסוק בתנ"ך, פסוק בספר תהילים. תהילים לא נמצא, יש תורה, נביאים וכתובים, ספר תהילים לא נמצא בתורה, לא נמצא בנביאים, אלא בכתובים. בכתובים, החלק השלישי בתנ"ך. את ספר תהילים כתב דוד המלך. הגמרא במסכת בבא בתרא מביאה שהוא כתב את ספר תהילים על ידי 10 אנשים. כלומר, היו שותפים לכתיבה, לא רק דוד, הרי לא כל הפרקים בתהילים מתחילים במילים מזמור לדוד. אז חלק גדול מהם כן, אבל היו עוד. יש למשל תפילה למשה איש האלוהים, שדוד מצטט את משה. או מזמור לבני קורח, מזמור לאסף וכן הלאה וכן הלאה. אז כמו שאמרתי, 10 אנשים היו שותפים לכתיבת ספר תהילים. ספר תהילים הוא נכתב ברוח הקודש בנבואה, הוא נמצא בתנ"ך. וספר תהילים, מה שצריך לדעת עליו זה ככה. דוד הוא מלך ישראל. מלך ישראל זה אומר שחוץ מזה שהוא אדם פרטי, הוא גם מייצג את עם ישראל. ולכן דוד, שהיו לו הרבה מאוד צרות בימי חייו, הרבה אנשים רדפו אותו, החל מהקנאה של שאול בו ואחרים, אבשלום בנו שרצה להרוג אותו, ועוד ועוד. דוד מתפלל, הוא מדבר המון עם הקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל אליו שיציל אותו מזה ויציל אותו מזה ויציל אותו מזה. מה שצריך לדעת זה שהדברים האלה לא תועדו רק כתפילות של דוד הפרסונל, האיש שמתפלל לאלוקים. וזאת הסיבה שאנחנו קוראים תהילים עד היום הזה, כי ספר תהילים מייצג גם את עם ישראל כולו באמצעות דוד, שהוא עומד בראש הפירמידה, הוא המלך, מלך ישראל. ולכן ספר תהילים הוא ספר של נבואה. הוא ספר שכתובים בו דברים שקשורים לכל הדורות, שקשורים לתפילות לא של דוד, לא רק של דוד כפרסונל, אלא גם של דוד כמלך ישראל. והתפילות כולם הן תפילות שכאילו רלוונטיות לכל הדורות, ועם ישראל בעצם מתפלל את אותן תפילות של דוד. כי אותם מרדפים שהיו אחרי דוד, הפרסונל שעמד בראש עם ישראל, דוד מלך ישראל, הם אותם בעיות שאנחנו פוגשים אותם ברמה הלאומית לאורך ההיסטוריה מצידם של אלה שרוצים להתנכל לנו. אז אחרי ההקדמות האלה בואו נראה פסוק בספר תהילים. הפסוק שלעצמו סתום מאוד, הוא נמצא בספר תהילים פרק קמ פסוק ט. וכך כתוב בפסוק.
אל תיתן השם מאוויי רשע. זממו אל תפק ירומו סלע. פשר הפסוק ברמה מאוד פשטנית, אם אנחנו רוצים להבין פשוט את העברית, מה כתוב שם? אז מה שכתוב פה זה שיש מישהו שמתפלל לקדוש ברוך הוא, בפשטות זה דוד, אבל בהמשך נראה שזה יכול להיות שזה עוד חוץ מדוד, נראה. אל תיתן השם מאוויי רשע. מישהו פה נושא תפילה לקדוש ברוך הוא. ומבקש מהקדוש ברוך הוא שלא ייתן לרשע את מאוויי לבבו. מאוויים זה רצונות, אל תיתן השם מאוויי רשע. יש איזה רשע מסוים שלא מוזכר פה בשמו, שיש לו מאוויים מרושעים, ומתפלל המתפלל לקדוש ברוך הוא, אל תיתן לו לבטא את אותם מאוויים, את אותם מאוויים מרושעים. באופן ציורי כתוב שם בהמשך ככה, זממו אל תפק. מה זה זממו אל תפק? המילה זמם בעברית כוללת שתי משמעויות של שתיהן נכונות בהקשר שלנו. זמם מלשון מזימה, כמו עד זומם. מזימה זה מחשבה רעה. וגם מלשון זמם. זמם זה מחסום ששמים בפי הבהמה כדי לחסום את פיה שלא תראה בשדות זרים. ותאכל עשב של תשחית או תגרום נזק לשדות שאינם של בעליה של אותה בהמה. באופן ציורי הוא אומר פה ככה. אותו רשע יש לו מאוויים מרושעים. יש לו מזימה מרושעת, אל תוציא לו, להפיק זה להוציא, אל תפק, אל תוציא לו את הזמם, את המחסום מהפה, שיגרום לו, אם תוציא לו את המחסום מהפה, זה יגרום לו לבצע את אותה מזימה, את אותה מאוויים. כלומר, מה שכתוב פה זה כאילו יש איזה מחסום, יש איזה מעצור, שעוצר את הרשע הזה מלבצע את מאווייו, את זממו, ומתפלל למתפלל הקדוש ברוך הוא, אל תוציא לו את המחסום הזה, תשאיר את המחסום הזה במקומו, כדי שהוא לא יצליח לבצע את זממו. אז הפסוק הזה באופן עקרוני יכול להתפרש בהחלט על אחד מאויביו הרבים שהיו לו לדוד המלך. והוא מתפלל, אבל כמו שאמרנו, דוד הוא מלך ישראל, ולכן התפילה הזאת באופן עקרוני שייכת גם לכלל ישראל. וכאן אנחנו באים לקטע מאוד מרתק, וזה גמרא במסכת מגילה. הגמרא במסכת מגילה, מסכת מגילה נמצאת בתלמוד, בסדר שנקרא סדר מועד. יש הרי שישה סדרי משנה, כן? סדרים זה חלקים, סדר זרעים, מועד, נשים, נזיקין, קודשים וטהרות. בסדר מועד, שהוא הסדר השני משישה סדרי משנה, יש נושאים שונים, מועדי ישראל השונים, פסח, סוכות, ראש השנה. ישנם בתלמוד מסכתות שונות, מסכת ראש השנה ומסכת יומה, שזה יום הכיפורים, מסכת סוכה, מסכת פסחים. ישנם מסכת בתלמוד בסדר מועד שנקראת מסכת מגילה. ובמה עוסקת מסכת מגילה? בדיני פורים. ובכל המפגש הזה, מגילת אסתר, המפגש שהיה בינינו לבין עשיו, בתקופה של מרדכי ואסתר והמן. זה אותו שלב בתוך הקונפליקט הזה שבין יעקב לבין עשיו. עכשיו, מסכת מגילה היא בנויה על מגילת אסתר, והיא מתארת את אותו מפגש שבו המן רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, והקדוש ברוך הוא הפר את עצתו, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם ובשונאיהם ותלו אותו על העץ שהוא הכין למרדכי. זה הסיפור של פורים. על זה יש מגילת אסתר. מגילת אסתר עוסקת, הגמרא בדרך כלל, במסכתות השונות, עוסקת בדיון משפטי הלכתי, שקלא וטריא, בנושאים של הלכות פרקטיות. ובפורים יש הלכות. יש את הלכות סעודת פורים, יש את הלכות מגילה, איך כותבים מגילה, איך קוראים מגילה, וכן הלאה. סעודת פורים, משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים. פרטים טכניים של איך מקיימים את מצוות פורים. אבל במהלכה של מגילת, של מסכת מגילה בתלמוד, כמו במסכתות אחרות, יש שילוב של עניינים שקשורים לחלק הרעיוני, מה שנקרא אגדתא, אגדות חז"ל, שמשולבות בתוך הסוגיות התלמודיות. והנה במסכת מגילה יש התייחסות לנושא סוגיית האנטישמיות, השנאה, שבאה לידי ביטוי אצל המן, בזה שהוא רוצה להשמיד את היהודים, והגמרא דנה שם בהרבה מאוד דברים שקשורים לעניין הזה. אז קטע מהגמרא במסכת מגילה, לפני שנראה את זה נזכור, הגמרא הזאת עלתה על הכתב לפני 1500 שנה. התלמוד עלה על הכתב לפני 1500 שנה, ואחד מן האמוראים בתלמוד, תוך כדי דיון בסוגיית האנטישמיות, אומר את הדברים הבאים. ואמר רבי יצחק, מה היא תכתיב? אל תיתן השם מאוויי רשע, זממו אל תפק, ירומו סלע. רבי יצחק הוא אמורא מחכמי התלמוד, הוא מביא את הפסוק הזה בתהילים, פרק קמ"ם שציטטנו קודם לכן, והוא שואל, מה היא תכתיב? מה הפשר הפסוק הזה? כלומר, הפסוק הוא פסוק סתום, הוא סובל הסברים שונים. אבל
אומר רבי יצחק, בואו אני אומר לכם, מה למדתי מרבותיי, שלמדו מרבותיהם, שלמדו מרבותיהם, עד כותבי התנ״ך שכתבו את הספר הזה, ספר תהילים, כלומר, עד הנביאים שכתבו את הדברים ברוח הקודש, בואו אומר לכם, מהי המסורת המקובלת בידינו, מי אמר את התפילה הזאת? כלומר, מי הוא המתפלל, מי הוא הרשע, מה עם מאווייו, ומה פירוש זממו אל תפק. ואז הוא מגלה לנו דבר מדהים. הוא אומר ככה. אמר רבי יצחק, מה תכתיב, אל תיתן השם מאווי רשע זממו אל תפק ירום וסלע? אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו. נעצור רגע פה. מגלה לנו רבי יצחק, שמקובל בידיו מרבותיו, שאת הפסוק הזה בתהילים קופמם ציטט דוד המלך מפיו של יעקב אבינו, שכמובן קדם לו הרבה מאוד. יעקב קדם לדוד. יעקב, דוד המלך מצטט את הפסוק מפיו של יעקב. הוא, יעקב, הוא זה שמתפלל פה. ומה הוא אומר? אל תיתן השם אהבי רשע. מה, מי הוא הרשע? הרשע הוא עשיו הרשע. ומה עם אהבייו? מאוויו, שימו לב ללשון של הגמרא. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו. אם אתם זוכרים, למי ששמע את החלקים הקודמים, דיברנו על כך שכדאי לזכור את המשפט, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אם כן, מה עם מאוויו הכמוסים של עשיו שנמצאים בליבו, אותה החלטה אסטרטגית, לחסל את יעקב, להרוג את יעקב. יעקב מאוד חשש מזה, כמו שראינו. הוריו שלחו אותו, יצחק ורבקה שלחו אותו ללבן, עד שירגע אחיו. הוא חוזר והוא עדיין חושש, הוא שולח מלאכים, והמלאכים באים ומספרים לו שעשיו רוצה לרדוף אותו. ואז בגלל הסיפור של מעבר יבוק, עשיו לא פוגע בו אז, אבל ההחלטה של עשיו לא פג תוקפה. כמה דורות אחר כך, עמלק, העם העמלקי, צאצאיו של עמלק שהיה נכדו של עשיו, מנסים לממש את זה אחרי יציאת מצרים, אחרי קריאת ים סוף, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. השלב הבא היה הצורך לממש את אותו ציווי שהצטווינו במדבר על ידי משה והקדוש ברוך הוא למחות את, את זכר עמלק. שאול המלך מתחיל אבל הוא לא גומר, הוא משאיר את הגג. ואז נולד המן, והמן מייצר, או גיבור הסיפור של מגילת אסתר, שבו הוא מנסה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, ובסופו של דבר זה לא מצליח לו. במסכת מגילה, אותה מסכת מגילה שעוסקת בדיני פורים ועוסקת בכל הסיפור של הניסיון של המן להרוג, להשמיד את עם ישראל, כתובה הגמרא הזאת. ומה כתוב כאן? שאת הפסוק אל תיתן השם מאוויי רשע אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, זאת אומרת אותו רצון ותיק ועתיק שלו להשמיד אותי. ועל המילים הבאות כתוב ככה, מה זה זממו אל תפק? זממו אל תפק זו גרממיה של אדום, שאילמה להם יוצאים מחריבים כל העולם כולו. אז הגמרא אומרת לנו, הדברים האלה נכתבו לפני 1500 שנה, בהמשך נראה מה המשמעות של זה, שיש אומה בעולם שקוראים לה גרממיה, והיא שייכת לאדום, ואנחנו יודעים מי זה אדום, אבל ייתן לי לה מן האדום, האדום הזה, על כן קרא שמו אדום. אם כן, הגמרא מגלה לנו שתהיה אומה בעולם בשם גרממיה של אדום. אני יודע, שמתי לב, כתוב גרממיה עם פעמיים מהם ולא גרמניה, אבל זה מאוד קרוב, ובהמשך גם את העניין הזה נסדר, קצת סבלנות. אבל זה מה שכתוב בגמרא, זה לשון הגמרא. זו גרמניה, הזמן הזה, זממו אל תפק, כלומר, מה שעוצר, והוא מפחד, יעקב מסתכל עכשיו על כל ההיסטוריה, הוא מסתכל על כל הקונפליקט וכל השלבים שלו, הוא רואה שבשלב מסוים של הקונפליקט תהיה אומה, מזרעו של עשיו, מאדום, קוראים לה גרמניה. ושימו לב מה הוא אומר, זממו, אל תפק, זו גרממיה של אדום שאילמה להם יוצאים מחריבים כל העולם כולו. הוא מפחד מהם, למה? כי אם הם יצאו במקומם, בינתיים הם חסומים, הם לא יכולים לצאת. הוא מתפלל, אל תיתן להם לצאת, כי אם הם יצאו מתחום הטריטוריה שלהם, הם ישאפו להחריב את כל העולם. מה המשמעות של זה? קודם כל מוזכרת פה מלחמת עולם, מוזכר פה כל העולם כולו. אבל כמובן שזה נאמר בהקשר של הדברים שנאמרו קודם לכם. המטרה שלהם תהיה יעקב. המטרה שלהם תהיה, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, שזה הרגה את יעקב אחי. אז הוא מתאר לנו פה עכשיו מצב שבו תהיה אומה מזרעו של עשיו, בשם גרממיה, של אדום, שבשלב מסוים, אם הקדוש ברוך הוא לא יעצור אותה, היא תצא, ואז יש סכנה גדולה מאוד ליעקב ולצאצאיו מצידה של אותה אומה. זה מה שכתוב כאן. הדברים טעונים מסבר,
ויש פה דברים מרתקים, נראה אותם בעזרת השם בחלק הבא.